שנה טובה, כתבה ריקי זקן. שנה צבעונית מחכה לי, שנה פרחונית. אינשור היבש לשנה חיונית, לעלה רענן, לפרח ושושן ולילדי הגן. שנת שמחה ואושר עולה, טיפוס למעלה ולהתגלגל. לאסוף נשיקה, לאסוף החיבוק, אל סלי אשר אמלא לי. בממתק וסוכריה, בחלומות לצד החיבוק, לצד הנשיקות. דבש נוטף, דבש ניגר, דבש מתקתק על תפוח ירק רק. שנה מתוקה פותח